בסוף חודש מאי התקבל דיווח בתחנת בנימין על היעדרותה של המנוחה מיכל חלימי על ידי בני משפחתה. בבדיקה ראשונית שבוצעה על ידי התחנה במקורות גלויים כגון פייסבוק וממצאים נוספים שנאספו על ידם, נמצא כי המנוחה ניהלה קשר אישי אינטימי עם החשוד ברצח, פלסטיני תושב שכם. מיד עם העברת החקירה מתחנת בנימין לימ"ר ש"י בוצעו מספר פעולות חקירה מורכבות לשם איתור המעורבים שעימם נמצא החשוד בקשר. עם הבאתם של מספר מעורבים אלו לחקירה, הוביל אחד המעורבים את צוות החקירה לזירת האירוע, שבה ככל הנראה רצח החשוד את המנוחה. גופתה של המנוחה נמצאה בחולות חולון לאחר ביצוע סריקות נרחבות של חוקרי זירה ושוטרי הימ"ר. בעקבות מציאת הגופה נחקר החשוד העיקרי בחשד לביצוע הרצח. בחקירתו הודה בביצוע רצח של המנוחה מיכל חלימי. לאחר גיבוש תשתית ראייתית מוצקה כנגד החשוד, הוגשה היום בקשת הצהרת תובע באמצעות משטרת ישראל, כל זאת לשם הגשת כתב אישום עם בקשה למעצר תום הליכים כנגד החשוד בגין ביצוע עבירת הרצח של המנוחה וביצוע עבירות נוספות.